מציירים עין עם דמעות. מילת הרמז לספרון מספר 5, דמעות. לומדים שווה בעזרת דמעות קטנות גדולות. הדמות שלנו שבוכה, דמעות קטנות גדולות. צליל פותח במילה דמעות, דומה לצליל פותח במילה גלידה. בעזרת העלילה לומדים דמעות קטנות גדולות שירדו לדמות הילה בגלל שנפלה לה הגלידה. פעילות נוספת שאפשר לעשות כדי להתחבר גם לדמות ולזכור את הצליל, לחפש את הילה בגלוית הדמויות. כמה פעמים היא מופיעה. אפשר להכניס לניילון ופשוט לסמן, ואפשר גם סתם לספור. בהצלחה, דמעות קטנות גדולות.